مفخدات ما تفخدات ما تفخدين لا نينا زي معليت مزارة مسرحة ولكن بسدر ما אתם מפחדים? עכשיו אתם תראו את אבא של אבא שלכם, אבא של אבא של בני. מאוד מוזר. קיבלתם אקשן! לא משעמם לכם עם סבא! בוא, דומה לשירן, אה? כן. בוא, דילן, קח, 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 קח! קלוני, בואי, קלוני, קלוני, קלוני! תראה איך הם מביאים, בובה! מתי אוכלים את הכלבים? עכשיו, אוכלים אותם? יאללה. עכשיו הוא חותך את הכלבים ונעשה אותם על האש, טוב? קצת, בשר, את רוצה לטעום את הבשר של הכלב? יש לך להראות לו סרטנים? סרטנים? לא, אין לי דגים. בוא שבוא, שב. טוב, שבו. בוא תחיל מכלב, בוא. אל תגיד, הוא משחק. אל תפחדו, אל תפחדו. טוב, אילן, הוא משחק איתך. אל תפחדו. אני משחק איתך, אתה יודע. כן. כלב טוב, כלב טוב. לא, אילן, שב, שב, שב. איזה חמוד. כלב. היא חמודה, היא חמודה, זה חמודה. אל תגיד, לא. אני מכיר אותו, ראיתי אותו פעם. באמת? איפה ראית אותו? קוראים לו יגאל. כן, איך אתה מכיר אותו? איך אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו. באמת? כן, קוראים לו יגאל. באמת? מכיר אותך. כי באנו לדוג וראינו אותך. איפה לדוג? איפה לדוג? את לא, אנחנו... הוא משחק, הוא משחק איתו, הוא משחק איתו. איזה יוגאל? אני רוצה אותו, קוראים לו יגאל. דילן, לא נמצא. דילן, טובה, טובה, טובה. תביא לנו אחד כזה. תן לה. נכון, עולה הרבה כסף כלב כזה? 1,000 כלב כזה עולה. 8,000 שקל. זה 3,000. 3,000. זה כלב יקר, את עובר, תעשה לו טובה. אתם רוצים פטל משהו? אתם רוצים לשתות? מה הוא רוצה שאני אעשה? פטל? רוצה לשתות? אני רוצה את הפטל? יאללה, תעשה. מה חדש? מה איתך? כמה זמן לא הייתי אצלך. טוב. תאמין לי כמו אומנות, אנשים מתים ואנחנו. בית טוב. מה זה, כמו בית של רובינזון קרוזו. מה זה? רובינזון קרוזו. מה זה, חי. אבל למה עיתונים למטה על הרצפה? זה החדר. כן. איתה לך. מכיר אותך. אבל איתי. מה? אותו? אני יכול
כמה אנחנו נקבלו? הנה בוא הנה. שתיים. שתוק, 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 שתוק. מה זה? מה יש לי? שתוק, שתוק, לא, לא. בוא הנה, בוא הנה. יש לי משהו בפה. לא, לא, זה עצם, עצם מיוחד. מה זה עצם? לא, זה עצם אבל לא אמיתי. כאילו, זה לא עצם אמיתי. לא. זה פלסטיק, זה פלסטיק. לא, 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 אוכלים. אוכלים? אוכלים, אבל זה מייצם אותך. זה עצם של עוף. אבל אם הוא יאכל, לא יקרה לו כלום? לא, הוא עצם שעושים אותו לכלב שהוא משפור באוכל. זה מיוחל, יא. כן. לא סינתטי. כן, יפה, תגיד, שאל לא דילן. תגיד, דילן קוראים לו, דילן. הוא תהי כלולי, זה דילן. דילן. מה אתה רד ממשו? בוא, תשמע אותם מישהו. אתה רוצה קפה? יאללה, תכנית. דילן. מה עם המשפט? לא דבר, אין דבר, התרגלו, התרגלו. שלום. לא עושה כלום. אתם יודעים כמה עולה הכלב הזה? 8,000 שקל. 8,000? וזה 2,000. אתם רוצים את זה לבית? לגינה? להביא אותו יום אחד לגינה? חי טוב. איך? וואלה, אתה חי טוב. תאמין לי, מלך. אין כמוך. למה? חי טוב, עזוב אותך. היית באילת, היית עם בחורה, חברה שלך. חזרת. נהנית. רצים, רצים, מנקים, זה. בסוף מתים. הנה, בבקשה. מלחמות שלמות, משפחות שלמות נגמרו. תהיה טוב, תהיה טוב, אל תפחדו, זה כלב טוב. קח, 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 מי, מי.